גברת, את עדיין אוחזת בכך שאת משוגעת פחות ממנה? זה לא יאומן, את מתעקשת להכיר בכך שאת משוגעת כמו כולם. זה לגב, תלית חוסר ביטחון, תחליט. לא זה ולא זה, שיגעון. משוגעת, את לא מבינה שאת גרועה כמו כולם. את לא מבינה, זה קשה לך, תראה, מה, אני כמוה? לא, אני יותר טובה. לא יכול להיות בחיים. אין מצב, מה, היא תראה לי טיפשה, אני חכמה. את לא קולטת. לא טיפשה, היא עוד לא הגיעה להבנה, אני כן. ברור, את כן. אולי הפוך, אולי היא מבינה יותר טוב ממך משהו אחר. אין לי עכשיו כוח להסביר לך למה היא יותר חכמה ממך. אבל בעיקרון, יש דברים שאת יותר ממנה, יש דברים שיותר ממך. זה כן, מבינה, כל אחד יש לך... לא, לא. בדבר הספציפי הזה שאת חושבת ואת מבינה, וזה ספציפי חכמה יותר ממך. כן, כן, זה שהיא לא מבינה אותי זה בגלל שהיא חכמה גדולה, לא בגלל שהיא טיפשה. כן, כן. ואם היה לך שכל, היית מבינה למה אני צודק.